ישעיהו הנביא, הוי גוי חוטא. קטעים מלוקטים מביבליה מרקורנציה. שמעו שמים והאזיני ארץ, כי אדוני דיבר. בנים גידלתי ורוממתי, והם פשעו בי. יד השור קונהו, וחמור אבוס בעליו. יזרעאל לא ידע, עמי לא התבונן. אוי גוי חוטא, עם כבד עוון, זרע מרעים, בנים משחיתים. עזבו את אדוני, נייצו את קדוש יזרעאל, נזורו אחור. אל מתוקו עוד תוסיפו שרה, כל ראש לחולי, וכל לבב דווי, מכף רגל עד ראש אין בו מתום. פצע וחבורה ומקטריה לא זורו ולא חובשו ולא רוגחה בשמן. ארצכם שממה, עריכם שרופות אש, אדמתכם לנגדכם זרים אוכלים אותה. ושממה כמהפכת סדום, ונותרה בציון כסוכה בחרם, כמלונה במקשה, כעיר נצורה. לולי אדוני צבאות, הותיר לנו שרית כמעט, כסדום היינו, לעמורה דמינו. כי נטשת עמך בית יעקב, כי מלאו קוסמים מקדם ועוננים כפלישתים, ובילדי נוכרים יספיקו. ותמלא ארצו כסף וזהב, ואין קצה לאוצרותיו. ותמלא ארצו סוסים, ואין קצה למרכבותיו. ותמלא ארצו אלילים, למעשה ידיו ישתחווה, לאשר עשו אצבעותיו. וישח אדם וישפל איש, ואל תישא להם. כי הנה האדון אדוני צבאות, מסיר מירושלים ומיהודה משען ומשענה. גיבור ואיש מלחמה, שופט ונביא, וקוסם וזקן, שר 50 ונשוא פנים, ויועץ וחכם חכשים ונבון לחש. ונתתי נערים שריהם, ותעלולים ימשלובם. וניגס העם איש באיש ואיש ברעהו, ירהבו הנער בזקן והנקלה בנכבד. כי יתפוס איש באחיו בית אביו, סמלה לך, קצין תהיה לנו, והמכשלה הזאת תחת ידיך. יישא ביום ההוא לאמור, לא אהיה חובש, ובביתי אין לחם ואין סמלה, לא תשימוני קצין עם. כי חשלה ירושלים ויהודה נפל, כי לשונם ומעלליהם אל אדוני למרות עיני כבודו. הכרת פניהם אנטה בם, וחטאתם כסדום הגידו, לא כיחדו. אוי לנפשם, כי גמלו להם רעה. על כן חרה אף אדוני בעמו, וית ידו עליו ויכהו. וירגזו הערים, ותהי נבלתם כסוכה בקרב חוצות, בכל זאת לא שווה פה, ועוד ידו נטויה. דבר שלח אדוני ביעקב, ונפל ביזרעאל. וידעו העם כולו, אפרים ויושב שומרון, בגאווה ובגודל לבב לאמור, לבנים נפלו וגזית נפנה, שקמים גודעו וארזים נחליף. ויסגב אדוני את צרו רצין עליו, ואת אויביו יסכסך. ארם מקדם ופלישתים מאחור, ויאכלו את יזרעאל בכל פה. בכל זאת לא שווה פה, ועוד ידו נטויה. והעם לא שב עד המכהו, ואת אדוני צבאות לא דרשו. ויחרט אדוני מיזרעאל ראש וזנב, כיפה ואגמון, יום אחד. זקן ונשוא פנים הוא הראש, ונביא מורה שקר הוא הזנב. ויהיו מאשרי העם הזה מתאים, ומאושריו מבולעים. על כן על בחוריו לא ישמח אדוני, ואת יתומיו ואת אלמנותיו לא ירחם. כי כולו חנף ומרע, וכל פה דובר נבלה. בכל זאת לא שווה פה,
ועוד ידו נטויה. כי בערך האש רשעה, שמיר ושייט תאכל, ותצת בסבכי היער, ויתאבכו גאות עשן. בעברת אדוני צבאות נאטם ארץ, ויהי העם כמאכולת אש. איש אל אחיו לא יחמולו, ויגזור על ימין ורעב, ויאכל על שמאל ולא שבע. איש בשר זרועו יאכלו, מנשה את אפרים, ואפרים את מנשה, יחדיו המה על יהודה, בכל זאת לא שווה פה, ועוד ידו נטויה. הוי החוקקים חיקקי אבן, ומכתבי עמל כתבו, להטות מדין דלים, ולגזול משפט עניי עמי, להיות אלמנות שללם, ואת יתומים יבוזו. ומה תעשו ליום פקודה, ולשועה ממרחק תבוא? על מי תנוסו לעזרה? ואנה תעזבו כבודכם? בלתי חרוע תחת אוסר, ותחת הורגים ייפולו. בכל זאת לא שווה פה, ועוד ידו נטויה. היטמעו ותמהו, השתעשעו ושועו, שחררו ולא יין, נועו ולא שחר, כי נסך עליכם אדוני רוח תרדמה, ויעצם את עיניכם את הנביאים, ואת ראשיכם אחוזים כיסה. ותהי לכם חזות הכל, כדברי הספר החתום, אשר ייתנו אותו אל יודע הספר לאמור, קרא נא זה, ואמר לא אוכל, כי חתום הוא. וניתן הספר אל אשר לא ידע ספר, לאמור קרא נא זה, ואמר לא ידעתי ספר. ויאמר אדוני, יען כי ניגש העם הזה בפיו, ובשפתיו כבדני, וליבו רחק ממני, ותהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה, לכן הנני יוסף להפליא את העם הזה הפלא ופלא, ועבדה חוכמת חכמיו ובינת נבוניו תסתתר. אתה בו כותבה על לוח ועל ספר חוקה, ותהי ליום אחרון לעד עד עולם. כי ים מרי הוא, בנים כחשים, בנים לא אהבו שמוע תורת אדוני, אשר אמרו לרועים לא תראו, ולחוזים לא תחזו לנו נכוחות, דברו לנו חלקות, חזו מהטלות, סורו מיני דרך, הטו מיני אורח, השביטו מפנינו את קדוש ישראל. לכן יען מועשיכם בדבר הזה, ותפתחו בעושק ונלוז, ותשענו עליו, לכן יהיה לכם העוון הזה כפרץ נופל, נבעה בחומה נשגבה, אשר פתאום לפתע יבוא שברה, כשבר נבל יוצרים, כתות לא יחמול, ולא יימצא במחיתתו חרס, לחטות אש מיקוד, ולחשוף מים מגבה. כי כה אמר אדוני אלוהים קדוש ישראל, בשובה ונחת תיוושעון, בהשקט ובבטחה תהיה גבורתכם, ולא אביתם. ותאמרו לא, כי על סוס ננוס, על כן תנוסון, ועל קל נרכב, על כן יקלו רודפיכם. 1000 יחרד מפני גערת אחד, מפני גערת 5 תנוסו, עד אם נותרתם כתורן על ראש ההר וכנס על הגבעה.